עצה שנייה, חזרות, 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 חזרות. לאכול תורה, לישון תורה, לקום תורה, בלכתיך בדרך, בשוכבך ובקומך. וחז"ל לא מפסיקים לדבר על חזרות. חגיגה דף ת' עמוד ב', אומרת הגמרא, ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. אומרת הגמרא, היינו עובד אלוהים, היינו לא עבדו. שואלת הגמרא, אז מה ההבדל בין זה שקרא לו עובד אלוהים לזה שאתה קורא לו לא עבדו? אומרת הגמרא, זה שנה 100 פעם, זה שנה 101. זה ששנה 101 אני קורא לו עובד אלוהים. זה ששנה 100 פעם אני קורא לו לא עבדו. אומרת הגמרא, על אחד הזימנה קרית ללא עבדו? פעם אחת הוא לא, אתה קורא לו עבדו? אומרת הגמרא, אין, זה אולמנט משוק של חמרין. 10 פרסאות להזכיר חמור, יגואר. להזכיר יגואר או להזכיר איזה רכב, חמור, להזכיר אותו, זוז 11 פרסאות. 11 זוז, 11 פרסאות, 2 זוז. איך יכול להיות? 10 פרסאות, זה זוז אחד. 11 פרסאות, להזכיר אותו, 2 זוזים. אתה רואה שקצת יש תוספת, פתאום קפץ המחיר. אומרת הגמרא אותו דבר, עוד תוספת של פעם אחת חזרה, זה נקרא כבר עבדו. ואם לא עשה חזרה 101 פעם, זה נקרא לא עבדו. אני מכיר חכמים, ואני ראיתי את הגמרות שלהם, היו חברותות שלי, שלמדו מסכת שבת 26 פעם. שווה חסו את זה, למדו את הדף הראשון, כתבו ליד הדף 1. למדו עוד הפעם את כל הדף, כתבו ליד הדף 2. המשיכו, לא התקדמו. כל דף 26 פעם, עד שהיה כתוב 26, עברו לדף הבא. ככה עד שגמרו את כל מסכת שבת, כמן דמנח בכיסא, כמו מונח בכיס שלו, הוא יודע. אחרי 26 פעם, ריבון העולמים, אתה לא תדע. הגאון מבין הפעם עשה את כל הסיום של השס, ונזכר בלילה שבבוקר הוא צריך לעשות סיום השס, והוא שכח את מנחות וסבכים. הוא דילג עליהם. וזה מסכתות מאוד קשות, ולא רוצה להגיד משעממות, אבל חומרים כבדים וקשים ומורכבים. ישב בלילה מ-12 עד 6 בבוקר, 6 שעות גמר את שתי המסכתות האלה. וכל מסכת זה למעלה מ-100 דף. איך? אחרי שאתה לומד את זה כבר הרבה פעמים, זה כמו שרואה שבביתך בשבילך. אין בעיה. מה, יש לו, אתם יודעים, יש סיפורים, אני לא רוצה להוציא את הזמן שלכם, סיפורים. על הגאון, על הרב קניאבסקי, על הסטייפלר, סיפורים, על השח, על התורה. סיפורים, אתה לא מאמין איזה גדולי ישראל, איזה כוחות ועוצמות. רק מה אנחנו? עצלנים. שמענו את זה כבר, למדנו את זה כבר. 26 פעם. ובלי טלפון, בלי כלום, היו ממיתים את עצמם על התורה. צריך לעשות חזרות. סנהדרין דף צדיק ט עמוד א', לומד ולא חוזר, כמו זורע ולא קוצר. לומד ושוכח כמו יולדת וקוברת. למה היא ילדה? היא ילדה בשביל, היא עלתה בהיריון בשביל להביא בייבי לעולם. ילד, רוצה לחבוק בן, אישה בלי בנים כמו מתה, אבא לי בנים ואימא אין מתה אנוכי, דווקא בדלת זוהר פרשת בראשית, נדרים, דף סמך דלת, מתה אישה. אז היא רצה ילדים. יולדת וקוברת זה כמו מי שלמד ושכח, כמו יולדת וקוברת. לומד ולא חוזר, כמו זורע ולא קוצר. למה זרעת? המטרה הייתה של הזריעה כדי לקצור. בשביל זה זרעת. המטרה של הלימוד הוא החזרה. זה אפקט של זיכרון, הבנה, צמיחה, העמקה בחזרה, הוא פי אלף יותר מהלימוד הראשוני. כי הלימוד הראשוני אתה מגשש באפלה, מה קורה פה, מה הולך כאן? עד שכבר הבנת את הצורת הדשמעתת, קלטת מה קורה, אתה עובר לדף הבא. עכשיו תאחוז בזה ותתחיל לעשות חזרות, ותלעס ותלעס ותעשה ותעשה, עד שזה ירומם אותך. ולכן מישהו לומד ועד שמבין את הצורה של השמעת, עובר מיד לדף הבא, בחיים הוא לא יגדל ככה. כתובו דף נון עמוד א', תנה מיני 40 זמנין, איזה אחד החכמים שם למד את הגמרא, למד איזה חידוש, והוא כל כך אהב את החידוש הזה, שהוא אמר אותו 40 פעם. תנה מיני 40 זמנין ודה מילה כמנדמנח בכיסא. והיה דומה בעיניו כמו מונח בכיס שלו. למה? 40 פעם. אז זה הרבה יותר קל מאשר ה-101 של מסכת חגיגה. והגאון מבילנה כותב בחידושים שלו רוח המושל, למה 101? 100 גמטרי הסמך מהם. והוא אומר, יש מלאך שנקרא מהם סמך, והוא אחראי לשכח את הדפים ממך. אבל 101 גמטרי המיכאל לא תשכח. כך הוא אומר. כאן זה הרבה יותר קל, תנה מיני 40 זמנין, 40 פעמים הוא שנה את זה, ודה מילה כמאן דמנח בכיסא, כמו מונח בכיס שלו, מתי שהוא רוצה הוא מוציא את החידוש הזה, זהו, זה בראש שלו. מהר"ם שיף היה תלמיד החתם סופר, ומהר"ם שיף כותב, לא הבנת, זה לא הפשט, זה שהוא אמר כמאן דמנח בכיסא,
זה לא לטיבותה, זה לגרירותה. הגמרא אומרת, מי שיש לו מרגלית בכיס, מי שיש לו כסף בכיס, מסכת בבא מציעא כף א', עשוי למשמש בכיסו בכל שעה ושעה. לבדוק, זה עדיין שם או לא עדיין שם? לכן הוא אמר, תנא מילי 40 זמנין, ודא מילי כמנח בכיסא, זה עדיין הוא לא היה בטוח שזה לא ילך לו לאיבוד. כל הזמן הוא בדק את זה. הבנתם את החידוש? לא יודע למה אתם לא מחייכים, זה מדהים, אני אהבתי את זה, לא. זה עוד משהו שאתם לא מחייכים, רבותיי. זה עוד משהו. אדם שיש לו נשמה מזוככת, הוא ייהנה מהחידושים. התורה תאיר בו, היא תשמח אותו, היא תעודד אותו, explosion in his heart. אבל אדם שהוא מלא בקליפות וסיטרה אחרה, אז הוא שומע חידושים, לא אתם חס ושלום. לא כולכם. אז אדם שהוא יש לו בעיות, צחוק. אדם שיש לו באמת קליפות, הוא שומע חידושים כאלה מתוקים, ולא נכנס לו לאוזן, הוא לא נהנה. מה יפה פה? בסדר, נו, מה יפה? סימן שיש לך קליפות. אתה צריך לדעת, קליפס. צריך לשבור את הקליפות. אז עשיתי שיעור כבר איך משברים את הקליפות, ואם אתה לא נהנה מהחידושי תורה, סימן שבאמת אולי יש לך קליפות. כמה חזרות צריך לעשות? אז אני חושב כל אחד לפי הפרצוף שלו. יש אחד, צריך לעשות בהתחלה 20 חזרות, ההוא 26, ההוא 40, ההוא 101, ההוא גם 202 לא יספיק. פעם ראו את הרב משה פיינשטיין, במעלית, שהוא אמר להם, כמה יש פה במעלית? עכשיו, זה היה מעלית גדולה. ההוא ספר 10. בתוך המעלית, מעלית גדולה, יש פה 10. אמר, רדרן הלך כולה שס, וטעתן הלך כולה שס, וטעתן הלך כולה שס. עשה קדיש בתוך המעלית, היה מעלית ארוכה כנראה. יצאו כולם, נכנסו בלי תלמוד, בלי כל השס, יצאו עם כל השס. אמרו לו, מה זה? אמר להם, כשאני הולך בדרך, אני כל פעם סוגר את הספר, ואז אני מתחיל לעשות את כל השס. יש לי שס בלכתך בדרך. הכל בראש. ואז כשאני מגיע, אז עכשיו הגעתם בעת רצון שסיימתי את התלמוד, עכשיו זה תלמוד שלה בלכתך בדרך. תבינו איזה, מה שהוא עושה בפיצוחים, אצלנו זה הבשר, מה שאצלו זה הפיצוחים, האפרטיב, הדוש, מה שיש לו. נה, פעם אחת מספרים עליו, הבת שלו סיפרה בהלוויה שהוא הוציא יין ועוגת שוקולד, ושאלה אותו, מה יש? למה הוצא את היין? אמר לה, זה הפעם, ה-202 שסיימתי את התלמוד, אז הבאתי קצת משהו מתוקים שיהיה לכבוד המאורע. 202 פעם. וזה היה באותו תקופה, מי יודע אם הוא סיים אחר כך עוד פעם. וכשהם אומרים 202, רבותיי, זה לא אנחנו היום. סיימתי 20 פעם, סיימתי 30. לא, זה 202. ותחנו, אז תחנו. וישבו באותו מקום בסטנדר, אמר לי איזה אחד שהוא היה רואה את הרב אלישיב, כשהוא היה צעיר, הוא סיפר את זה זקן, סיפר את זה בניו יורק. שהוא היה צעיר, הוא היה רואה את הרב אלישיב, יושב באיזה נקודה בבית כנסת, ויושב ולומד בה. ואחר כך הוא טס לניו יורק, ויצא לעולם הגדול, והתמסחר וכו'. אחרי 60-70 שנה, הוא חזר עוד הפעם לירושלים, וראה את הרב אלישיב באותו מקום, על אותו סטנדר, על אותו כיסא, באותה פינה, והמשיך ללמוד. המשיך ללמוד. זה כל כך מדהים. זה כל כך מדהים. כמה אנחנו רחוקים. ככה היו החכמים. אז זה לא פלא שסיימו 202 את כל השס. וזה שלו. אז כמה צריך לעשות חזרות? אני חושב כל אחד והפרצוף שלו, כל אחד וכמה שהוא צריך. יש אחד צריך 202, יש אחד צריך 100, יש אחד 40, יש אחד פעמיים. מינימום מירובי נונדה לדמות ב' מינימום 4 פעמים. 4 פעמים. ואנחנו לומדים את זה מהקדוש ברוך הוא שלימד למשה, שלימד לאהרון, שלימד לבניו, שלימד לכל ישראל. אומרת הגמרא נמצא ביד כל אחד 4. אז צריך שיהיה 4 פעמים מינימום.